שלום לכם, תודה שחזרתם, אני שימי פולק, מאתר הגאדג'טים טיפי ספוט. אנחנו עם ה-HD2, מכשיר גדול יחסית כמו שתוכלו לראות. אנחנו נעבור קצת על המכשיר עצמו. יש לנו בגב המכשיר את המצלמה 5 מגפיקסל עם שתי נורות לד ויש לנו את הרמקול. מתחתיהם יש לנו את המכסה סוללה שהפתיחה שלו מתבצעת מצד ימין. יהיה צורך להפעיל קצת כוח כמו שאתם יכולים לראות, זה באמת מדובר במכסה סוללה די נעול יחסית, וחבל שלא עשו איזה מנגנון להוציא אותו בצורה יותר קלה, אבל אנחנו מתרגלים לזה. יש לנו את הסוללה 1230 מח, או מילי אמפר. פה אנחנו מכניסים את הסים בצורה כזאת. המכשיר מגיע סים פרי, כך שתוכלו לשים איזה סים שתרצו ללא כל בעיה. יש לנו את הכרטיס זיכרון שקיבלנו בערכה, נוכל לשים אותו. הכרטיס נכנס לפה בצורה כזאת, ואפשר להכניס את הסוללה ולסגור את המכשיר ללא כל בעיה. הסגירה של מכסה סוללה דווקא מתבצעת יותר בקלות, ללא כל בעיה. רוב הצדדים של המכשיר נקיים, כמו שתוכלו לראות בצד ימין לא קיים שום כפתור, המכשיר נקי. בצד שמאל לעומת זאת קיימים כפתורי הווליום בלבד. חלק העליון של המכשיר אין לנו שום כפתור, ובתחתית שלו יש לנו את חיבור ה-3.5 מילימטר לאוזניות וכניסת מיקרו USB לחיבור עם המחשב או עם המוטל. מקדימה יש לנו את המסך, מסך קפסיטיב ברזולוציה מדהימה של 480x800, מסך חד, ברור. יש לנו את הפרקסת למעלה, את הלוגו של HTC ואת מקשי התפריט שכוללים ניתוק או כיבוי, מקש חזרה, מקש הווינדוס, ההתחל, מקש הבית שמוביל אותנו למסך הבית, ומקש המענה או החיוג. אנחנו נבצע עכשיו הדלקה למכשיר. לחיצה ארוכה על מקש ההדלקה או הכיבוי, והנה אנחנו רואים את הלוגו של HTC. במסך הבית יש לנו את ממשק ה-Sense UI, ממשק מבית HTC, ממשק נוח מאוד. יש לנו צלמיות למטה של דף הבית, אנשי הקשר, ההודעות, הדואר, אינטרנט, המון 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 קיצורים. ואנחנו בעצם נעבור אחד אחד, קודם כל נסיים אבל עם מסך הבית. במסך הבית יש לנו גם אפשרות לעבור לטלפון עם כל אנשי הקשר האחרונים שהתקשרנו אליהם, ונוכל להתקשר לאחד מהם אם נרצה, או לחייק את המספר שאנחנו רוצים. למעלה יש לנו את הבר שכולל את מד הסוללה, מד הקליטה, במידה אנחנו מחברים לווי-פיי אז הוא יציג לכם גם את התעבורה. יש לנו את החיבור בלוטוס במידה והוא דלוק, ואת לחצן ההתחל. חיצה עליו תחשוף בפנינו את בעצם את תפריט הווינדוס מובייל, שהוא הדבר היחיד שתראו שקשור לווינדוס מובייל. לחיצה על הבר עצמו תחשוף בפנינו את ההתראות עם הרשת שאנחנו מחוברים אליה של פלאפון, החיבור וי-פיי שלנו, ומצב הסוללה כרגע עומד על 83%. באנשי הקשר אנחנו נוכל להגדיר תמונה אישית, למשל כמו שעשינו פה, ויש לנו את מספר הנייד ומספר הטלפון לשליחת הודעות. יש לנו צלמית ההודעות, כל ההודעות שקיבלנו,
כמו שאתם יכולים לראות. בכדי לענות להודעה, כל מה שצריך זה לתת נגיעה קלה על המסך, נפתח לנו היסטוריית ההודעות, ושם אנחנו יכולים גם לרשום. במקלדת עצמה יש לנו את המקלדת של איירון, לא הכי נוחה בעולם, אנחנו מעדיפים את המקלדת של HTC, זו המקלדת, מקלדת נוחה מאוד, לא קשה כל כך לחוץ עליה. אפשר לראות, יש לנו צלמית הדואר האלקטרוני, שם אנחנו נראה את כל המיילים שקיבלנו בצורה ויזואלית מאוד, כמו כל הממשק עצמו. לחיצה על התפריט ועל שלח קבל תעדכן בעצם את הדואר האלקטרוני, למרות ששלנו כרגע ללא הודעות. תיבת דואר נכנס, תעביר אותנו ישירות לתיבת המייל, שכמו שאתם רואים עכשיו מתעדכנת, ממש ברגעים אלה. צלמי את האינטרנט, או שאנחנו יכולים לגלוש באינטרנט ישירות, לבצע חיפוש, ונוכל להוסיף גם אתרים מועדפים, למשל האתר שלנו, ונלחוץ על כפתור המעבר שיעביר אותנו לאתר. הנה האתר שלנו, אתם רואים ניתן בצורה מהירה מאוד, לחיצה על כתבה כלשהי תעביר אותנו אל דף הכתבה. הנה אנחנו יכולים לנווט פה. כמו שאתם רואים, המכשיר מתאים את המילים למסך, זאת אומרת שאין צורך לעבור לצדדים, הטקסט פשוט מותאם למסך, ואפשר להיכנס במולטיטאץ'. המכשיר מגיע עם מולטיטאץ', כך שתוכלו בעצם להיכנס פנימה ולחזור אחורה. נוכל לצאת ממנו. יש לנו את המניות, למי שמשקיע בבורסה מדובר ב... דבר טוב מאוד. פה אפשר לראות כל המניות שלנו, לא שלי אישית, לפי שיעורי עלייה, ירידה, עם המניה הפסידה, מניה שהפסידה מסומנת באדום, מניה שהרוויחה מסומנת בירוק, ואפשר להתקן אותה בכל עת על ידי לחיצה על לחצן להתקן, מה שיעדכן את המניות. יש לנו תפריט התמונות והוידאו. בתפריט תוכלו לראות כל התמונות שהעברתם למכשיר או שצילמתם. אין תמונות ואין וידאו. למשל, הנה תמונה שצילמנו במכשיר, תכף אנחנו נראה לכם תמונה. אפשר לבצע זום על המכשיר, על התמונה, להגיע לנקודה שאנחנו רוצים. שימו לב עוד כמה מדובר בזום איכותי. ויצאנו מהזום. אם אנחנו סובב את המכשיר על צידו, חשוב לנו ממשק היותר נוח שמאפשר לעבור בצורה מהירה בין תמונה לתמונה, ונוכל סתם עכשיו לבחור תמונה כלשהי, נגיד את זאת, להיכנס אליה ושוב פעם לבצע זום. המכשיר לא מאבד את התמונה, התמונה נשארת חדה ואיכותית, ואפשר לעבור. אפשר להציג את זה בצורה של רשימה עם צלמיות, אנחנו מעדיפים את הממשק הרגיל. ונוכל להחזיר את זה. ליד יש לנו צלמית המוזיקה שקולטת את כל השירים שלנו. לחיצה למטה על הספרייה תעביר אותנו בעצם לכל השירים. אלבומים אפשר לעבור פה לפי אמנים. רשימת השמעה,